זה התחיל כמשחק פיקסלים פשוט של רדיפות של שוטרים וגנבים. קראו לזה Race and Chase. ועכשיו, אחרי כמעט 17 שנה, גבירותיי ורבותיי, Grand Theft Auto. GTA זה בין סדרות משחקי המחשב המצליחות והפופולריות ביותר בעולם. אז היום אני ישבתי פה ואספתי לכם 10 עובדות מעניינות על GTA. האיש אותו אתם משחקים ב-GTA IV, ניקו, הוא מבוסס על שחקן רוסי בשם ולדימיר משקוב. אפילו רוקסטאר הציעו לו לדבב את הקול שלו במשחק, אך הוא סירב. ב-GTA V רוקסטאר עשו את אותו דבר, אך שם הם כן הסכימו לדבב את הדמויות. ייתכן מאוד שכל המשחקים של רוקסטאר גיימס קיימים באותו יקום של GTA. יש המון איסטר-אגים ב-GTA שמוכיחים זאת. לדוגמה, בדירה של פרנקלין ב-GTA V, בחצי הראשון של המשחק, יש ספר בשם Red Dead, ושם הסופר הוא ג'יי מרסטן, שזה קיצור לג'ון מרסטן, במשחק Red Dead Redemption. תאמינו או לא, לרוקסטאר היה את הרעיון הזה להכניס 3 דמויות ראשיות למשחק כבר ב-GTA סן אנדרס, אך בעקבות קשיים טכניים באותה תקופה הוא לא יצא לפועל. אבל עכשיו, בעזרת טכנולוגיה הרבה יותר חזקה, הם יכולים לעשות את הקסם הזה ב-GTA V. בהתחלה, העולם הפתוח של GTA IV או GTA 4 נקרא Liberty State, במקום Liberty City, כי הוא תוכנן כמדינה שכוללת 4 מחוזות, שכוללים את כל האזורים מסביב לניו יורק, בדיוק כמו ב-GTA V. אבל בגלל לחץ של זמני הפיתוח המשחק, החליטו לבטל את הרעיון ולהתמקד בעיר עצמה ולהקיף את כולה במים. כש-GTA 3 עמד לצאת בשנת 2001, רוקסטאר נאלצו ברגע האחרון לשנות בו מלא דברים בעקבות פיצוץ מגדלי התאומים ה-11 בספטמבר. לדוגמה, הוציאו ברגע האחרון דמות בשם דארקל, שהוא דמות ערבי ששונאת אמריקאים. בנוסף, היה גם משימה שכוללת טרוריסטים, ואותה הוציאו גם כן. תאמינו או לא, ב-GTA V רוקסטאר העסיקו פושעים אמיתיים בתהליכי שיקום כדי לדבב דמויות במשחק, רק כדי שזה יישמע ריאליסטי. אפילו אחד המדבבים יצא מהכלא ליום אחד כדי להקליט, ויום אחרי זה חזר לכלא. עד GTA IV כולנו ידענו ש-GTA זה סדרת משחקי מחשב מצליחה, אבל כשיצא GTA V זה כבר הגיע לרמה אחרת לגמרי. פיתוח המשחק GTA V עלה כ$300 מיליון, אך זה יצא להם די משתלם. רק כ3 ימים לאחר השקה הוא צבר כ$1 מיליארד. היום כ2.5 אחרי הוא גרף $10 מיליארד. היום GTA V מחזיק ב7 שיאי גינס. בשנת 2016 GTA נחשב למשחק הכי מצליח בהיסטוריית משחקי המחשב. הסיבה שמשחקים של רוקסטאר כל כך מצליחים היא שלרוקסטאר לא הולכת לפי החוקים. לרוקסטאר יש חוקים משלהם. אם חשבתם שפתחי המשחקים צריכים ליצור דיאלוגים ענקיים ומעניינים וזהו, אז טעיתם. הם צריכים עוד ליצור עוד מלא דיאלוגים ושורות שכנראה שבכלל לא שמתם לב אליהם, כמו משימות שנכשלתם, רדיו, ואנשים רנדומליים שעוברים ברחוב. ל-GTA IV היה כ70,000 דיאלוגים. אז אם חשבתם שזה די הרבה, אז GTA V הכפילו את זה. ל-GTA V היה 160,000 דיאלוגים. תחשבו כמה מילים זה. המון. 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 אי פעם תהיתם מי זאת הבלונדינית הסקסית הזאת, שכל פעם שנכנסים ל-GTA אתם רואים אותה ומתחילים לפנטז כמה בא לכם לעשות איתה עוגה? כל המפגרים, לא. זאת לא בר רפאלי. היא בעצם מבוססת על מישהי שאף אחד לא מכיר בשם שלווי וולנדר. מסתבר שקיבלה $1 מיליון על התמונה הזאת ב-GTA. טוב, עכשיו לפחות מבין לאן הלך $1 מיליון מתוך ה-300. טוב, אז שמרתי את העובדה הכי מדהימה לסוף.
הראפר יאנג מיי, שמשחק את סי.ג'יי ב-GTA סן אנדרס, ושון פנטינו שמשחק את פרנקלין ב-GTA V, הם בעצם בני דודים. הם בעצם בני דודים. Animals.